תודה רבה לרהיטי אייל על הראות המטורף הזה. באמת שירות מטורף. פינת אוכל, מזנון, ספת רביצה, שולחן הסלון. ראות מטורף. תודה רבה על השירות המקסים. וזה התופעות עם אביחי. איזה תופעה? אכל לי את המוח. אני רוצה להודות, קודם כל להודות על השירות, על היחס, על האכפתיות, ואחר כך על הרעות של אייל, רהיטי אייל. אני מאוד מודה לך. כל מה שהזמנתי ממך יצא, אין דברים כאלה, אין מילים בפי. הרהיטים שלך יצאו, לא ציפיתי לדבר כזה יפה ומושלם. תודה רבה רבה רבה. הכל מושקע, הכל בטוב טעם. כל מה שביקשתי ממך, הבאת לי אותו אחד על אחד. הכנת אותו מכל הלב. ממש מושלם. תודה רבה רבה על הרהיטים, על השירות, על הסלון, על הכל. על המיטה שלי. די יורי. ממש ממש מושקע. כל דבר יצא, אין דברים כאלה. הסלון מושלם, מושלם אייל. מושלם.